את הלכלוך שלכם תשאירו אצלכם במדינה, אל תכניסו את זה פה אצלנו. צריך נגוס חבגי ארץ, אז יבלעין קצרי בזכן פן המדין הצידו אוטונומיה. יש לנו אישור מהבס דין לחיפוש בבית שלך. ילדה שלך לא מתה. חיה. עלתה בפניי בעיה שההכרעה בה היא מן הקשות והכואבות. העותרים קברו באפר ילדה שאינה שלהם, בעוד ילדתם האמיתית חיה וקיימת רחוק מהם ומאורח חייהם. אני מבקש ממכם רבי, אני מתחנן. תרדו ממני. די וסינס ברינג את המיידל, גיר איבר פלאגן אין מיין ההנט. אין דמול סנאי למבר, עד יעבור זעם. פסק הדין עלול להציד חבית של אבק שריפה ולהחזיר אותנו לימים שאנחנו אפילו לא רוצים להיזכר בהם. ימים של מלחמת אחים. אתה הולך לחטוף ילדה מההורים שלה. הולך להחזיר ילדה להורים שלה. למה אנחנו נוסעים? את התחייבת שאתה מביא אלינו את הילדה. רוצה! אתה התחייבת ואתה תקיים. את יודעת מה מרגיש בן אדם שלא נשאר בשום דבר? זה יכול לקרות לכל אחד. אבל זה קרה לי. בשוואץ הנשומס יש להם כוח הרס עצום. All that I know, there's nothing here to run.